מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלינגיק, כאן עומר, והיום אנחנו בסיפורו של הסוכן ונום. אז בואו נתחיל. אז כפי שהבנתם, הפכתי דרך סדרה בערוץ. אם לא ראיתם את הפרקים הקודמים, לכו לראות ואז תחזרו. אז בפרק הקודם סיפרתי לכם את הסיפור של אנטי ונום, ולאחר שסיימתי שאלתי אתכם אם אתם רוצים את הסיפור של הסוכן ונום, והתשובה הייתה חיובית. בגלל זה היום אנחנו בסיפורו של הסוכן ונום. בעיקרון בסרטון הזה אספר לכם גם את סיפורו של פלאש תומפסון וגם את של הסוכן ונום, כלומר הסיפור הזה מתייחס לכמה קומיקסים. אז בואו נתחיל. פלאש תומפסון גדל בקווינס, ניו יורק, וגר רק מספר רחובות בודדים מביתו של פיטר פארקר. פלאש גר עם אביו אריסון, אמו רוזי ואחותו הקטנה ג'סי. פלאש היה קורבן להתעללות פיזית על ידי אביו האלכוהוליסט, מה שמוביל את פלאש להיות בריון. פלאש התקבל לתיכון מיטאון והציג לפיטר פארקר מדי יום. אף על פי שפיטר זכה לכוחות הכבש ונהפך לספיידרמן, הוא הצליח שלא להשתמש בהם כנגד טמפסטון. פלאש היה כוכב הפוטבול של תיכון מיטאון וזכה לכינוי פלאש על שם מהירותו במגרש הפוטבול. שמו הפרטי של פלאש הוא יוג'ין. אף על פי שהציג לפיטר, פלאש הפך למרבה האירוניה לתומך ומעריץ נלהב של ספיידרמן. פלאש היה מעורב בתקרית עם סנדמן וגנב מפיטר את חליפת הספיידרמן שלו. פלאש לא האמין לכך שפיטר הוא ספיידרמן, אך נחטף על ידי דוקטור דום שחשב כי פלאש הוא ספיידרמן האמיתי, וכך פיטר נאלץ להציל את פלאש. פלאש הפסיק להציג לפיטר פיזית, אך התגרה בו מילולית. לאחר כמה שנים פלאש סיים את לימודי התיכון ונרשם לאוניברסיטת אמפר סטייט, ונהיה חברו לכיתה של פארקר פעם נוספת, ושם הם נפגשים עם גווין סטייסי והארי אוסבורן, ופלאש מנסה להסיט אותם נגד פיטר, אך בסופו של דבר הארי וגווין הפכו לחברים קרובים של פיטר. כשפלאש סיים את האוניברסיטה הוא התגייס לצבא ארצות הברית, אך בעקבות אחד המבצעים שעשה הוא איבד את שני רגליו והיה על כיסא גלגלים. עכשיו שסיימנו והסברתי לכם מי היה פלאש תומפסון, אפשר לעבור להיכרות שלו עם ונום. אוקיי חבר'ה, אז בואו נעצור ואני אסביר. הסיפור עם פלאש תומפסון מתרחש לאחר שהכרנו את טדי ברוק והבנו שהוא ונום מקורי, אך באמצע הסיפור אדי מאבד את ונום, ובגלל זה קוראים לוונום בקומיקס ניו ונום, כלומר ונום החדש. עכשיו אנחנו ממשיכים ורואים מה קרה לוונום לאחר שאדי איבד אותו. אז בואו נמשיך בסרטון. אז פלאש הפך לוונום החדש שהצטרף לפרויקט לידה מחדש 2.0. למעשה הפרויקט קיבל את הסימביות מממשלת ארצות הברית לאחר שאדי ברוק, כמו שאמרתי, איבד את סימביות הוונום. באמצעות הסימביות פלאש זוכה לכל כוחות הוונום ומצמיח שתי רגליים מלאכותיות. כמו שאמרתי, הוא איבד את רגליו, אך בעזרת הסימביות הרגליים צמחו שוב. עם זאת, הוא מוכרח לתת במצב ונום כל 48 שעות, אחרת יעשה פראי. כמו שאתם יודעים, אדי ידע איך לתקשר עם ונום, בגלל זה ונום לא הפך את אדי לפראי. בשלב מסוים, פלאש היה תלוי בסימביות כדי לחיות, ובגלל זה פלאש נשלח לאחת מדינות מזרח אירופה כדי להתרושש אצל דוקטור שמומחה בנשקי ויברניום. במהלך ביקורו הוא נתקל בג'ק או לנטרן שניסה לחטוף את הדוקטור. הדוקטור ניצר, אך פלאש וג'ק או לנטרן נהפכו לא היו משבעים. לאחר שהאבנג'רס לקחו את פלאש תומפסון לחסותם, פלאש הצטרף לקבוצת האבנג'רס וצורף מטעמם לקבוצת שומרי הגלקסיה. פלאש התיידד עם דרקס המשמיד ודרקס המליץ לו להחליף את אקדחיו בנשק חייזרי חזק יותר ובמראה חדש. פלאש הקשיב לדרקס והפך לסוכן ונום. ונום כבר למד להקשיב לפלאש והשניים היו צמד מעולה. פלאש הוסיף לוונום כל מיני שדרוגים גלקטיים וכך ונום נהיה חזק יותר. פלאש החליט שמעכשיו יקראו לו הסוכן ונום, הוא הפך לגיבור על לכל דבר. בהמשך פלאש הכיר את ההוב גובלין שהוא נבל בהחלט חזק. תכתבו לי בתגובות למטה אם הייתם רוצים סרטון על הדמות הזאת, וספוילר קטן, הדמות הזאת ממש מעניינת. בקיצור, הסוכן ונום הוא דמות ממש טובה. כמובן שלא סיפרתי לכם את כל הסיפור שלו כדי להשאיר אתכם קצת במתח ולהמליץ לכם לקרוא את הקומיקסים שקראתי בסרטון. הקומיקסים הם Guardian of the Galaxy, מספר הקומיקס הוא 21, Secret Avengers ומספר הקומיקס הוא 23, ו-Save Chicks Venom שמספר הקומיקסים שלהם הם 1, 2 ו-3, כלומר תקראו את כל השלושה. אז בסדר גובלינים, זה היה הסרטון של היום. אם אהבתם תעשו לייק, וממש אהבתם תעשו סאב, ואם אתם רוצים להתקדם את כל הזמן חדש שעולה בערוץ פשוט יחצו לפעמון. תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים על הדמות.